אבל מה זה קשה? מיקי? יאללה. טוב. רגע, זה שמן חלב? רגע, אז איפה אתם הולכים לעמוד? יש לי, חסרות לי 8 כאילו. שלום ביץ. שלום לכולם. היי. שלום עולם. ההופעה ממשיכה, אם לא שמתם לב. איזה גיטרה קטנה. יוקללי. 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 בלי רמקול. לא, אני לא רוצה. חי. אני רוצה להיות בצד. קצת ככה אפשר? מה? אוקיי. ערב טוב. אנחנו רק ניתן רקע. חבא את ה-DVD החוץ, אני מצלם. השיר הזה תעשה את הרעש הזה. כתב אבי, והלחנו שתינו. לא, אתה אין חיים. הרכב נדיר של יוקלילי, גיטרה והבוב לא נראה עוד בירצן. לפני שהיה מעניינת. לא נשמע אותה. לא היינו מבחינים בזה. בקיצור, אנחנו רוצים להקדיש את השיר הבא לאיה. להם. אייקו הקטנה. מיקי ספורט. 2, 1, 2, 3. עולים בעלייה, עוד מדרגה, ועוד אחת קטנה, כולם נוטפים זהה, אני עוזר לך, אתה נותן תמיכה, סוחבים אותך תיכה של דרך קשה, מפרכת ארוכה, עד כולם הולכים, מה בדיוק קרה? מי זאת שם למעלה, על גג המצודה? מתי נגיע כבר? הכוח הוא נגמר, האוויר גם הוא נגזר, לא רואים את סוף ההר, מתקרבים מרחק קצר, מצרצרים כמו צרצר, הגוף פתאום עצר, כלואה כמו נסיכה שנרדמה על הדשה. מתי יגיע הנסיך ויציל אותה? מתי יגיע הנסיך ויציל אותה? מתי יגיע הנסיך ויציל אותה? אתה שנשארת? אתה לא צריך לשאיר אותך?
בואו נשאיר ביחד, טוב? לא.